מהצבא עם איזה חלום. היום הם נוסעים לתאילנד, אני לא יודע, להודו וזה, אצלנו זה... עוד לא היה את הדברים האלו בכלל. אנחנו רצינו לעשות להקה ולעשות מוזיקה, והצלחנו. מה, אתה יכול לשלם אותנו קופים למים? כן. אני בטוח. עשר שנים הם ביחד. כבר ניסו להספיד אותם אחרי התקליט השני או השלישי, אמרו שהם מחכים להקות אחרות כמו הביטלס או מאוחר יותר נירוונה. אבל להקת משינה היא להקת הרוק היחידה בישראל שהצליחה להגיע לתקליט שביעי. בבוקר החזרות למופע הרצה לקראת התקליט החדש, אנחנו פוגשים בהם רגועים יותר ממה שהכרנו, אבל מקפידים לשמור על ההתחכמויות הקטנות הזכורות לנו מתחילת דרכם. כשאני כותב שיר, אני מתחיל אותו באופן קונבנציונלי. לאחר מכן אני נתפס לאיזה פרט שולי ומפתח אותו. בסוד ההצלחה הם מסבירים בשפתם המשינאי. אנחנו הצלחנו. יש פה חמישה אנשים שכל אחד יותר עקשן מהשני. זה הדבק. חוץ מזה, אין לנו מה לעשות כל אחד לחוד. זה לא שאלה נכונה, כי גם לפעמים לא הצלחנו. היו קטעים שנכשלנו, היו קטעים שהתקליטים שלנו לא מכרו. כמו השמש שהחום פסק מזמן מלהעיק על מתכונה. דווקא שאנחנו לא מצליחים, הלהקה דווקא מקבלת איזשהו מימד של מרד שמאפיין אותה מאוד וממשיכה הלאה, כאילו. ולא נשברים דווקא בקטע שהעסק לא עובד. אין ספק שהם התבגרו. על הסירה כבר לא עושים שטויות, אלא מדברים על הילדים, ועושים חשבון נפש של גיל 30. סי הרגש נולד מחשבון הנפש הזה. אבל אני פחי שור השלחתי לספר לכם על המופע של סי הרגש. סי הרגש שונה בתכלית מתקליט הרעש הקודם שלהם מפלצות התהילה. כן, כן. המוזיקה אקוסטית יותר ויש דגש רב יותר על המילים. לטענתם זהו תקליט שבו לא נשמעו ללחצים חיצוניים, כמו טעם הקהל או יחסי ציבור. הפעם הם העיזו להקשיב רק לעצמם. הרגשנו שאנחנו צריכים לעשות משהו שהוא אולי לא קשור לשום דבר חיצוני, אלא דבר שהוא שייך רק לעצמנו. זה בעצם הדבר העיקרי שגרם כאילו לסי הרגש מבחינת כולם בתוך התקליט הזה. והייתה איזו התעלות של הלהקה, אני לא יודע למה, אולי בגלל התקליט הקודם, אולי בגלל שעשינו רעש בתקליט הקודם, או בגלל שכאילו עשינו משהו קיצוני מאוד בתקליט הקודם. הייתה איזו הרגשה של התקרבות, הרגשה של אהבה אולי, אם אני יכול להגיד את זה ככה. חברות התקליטים מתלוננות על ירידה במחירות. בקיץ אנחנו צפויים להצפה של כוכבים המגיעים מחול, וישראל היא המדינה הראשונה בה הוקם מועדון מעריצים של MTV. אבל הם ממשיכים לשחק, מאמינים שבהם זה לא יפגע. לא ראיתי אף אומן מחוץ לארץ שמחר שמינית ממה שאומנים מצליחים ישראלים מחרו. זאת אומרת, זה דבר שהוא בדוק. זאת אומרת, אם מסתכלים על מספרים, אז אני לא יודע מה, הלהקה שמכרה פה הכי הרבה, אולי זה גאנז אנד רוזס, מכרה 20,000 תקליטים. אפשר להשוות את זה ל-80,000 עותקים שפוליקר מוכר, ששלמה ארצי מוכר, שמשינה מכרו, או שאני לא יודע, ריטה מכרה, או אנשים שכאילו הצליחו פה בארץ למכור... אין לזה בכלל, זה בכלל לא בפרופורציה. וראינו דוגמה בהופעות האחרונות שהיו פה מחוץ לארץ, עם במות וציודים וזה, ולא ראינו משהו שאנחנו לא מכירים. כן, אירוע טובים יש השנים, אקסל, הסולן נשמע כמו זקנה, ואז הייתי שם, לא שמעתי אותו בכלל, ממש התאכזבתי. זה לא יעזור, הם לא מפה, הם תמיד יהיו משהו חיצוני, ואנחנו תמיד נהיה אנשים ש... ואנחנו, והקהל, וכל מי שגר פה יהיה אנשים שגדלו פה, במקום הזה. ואנחנו, זה דבר, לא יעזור שום דבר, אנחנו אחרים מהם, וזה, אי אפשר לשנות את זה. ולא MTV תשנה את זה,
ולא שום דבר ישנה את זה. הראשון מנגד, נהנה ונותן, מבטל את האשם מטלי. לפי משינה יש תקווה לפופ כחול לבן. לפי משינה, להקה יכולה להגיע לגיל סיבה בלי להרגיש זקנה. אבל העיקר הם אומרים, רק לא לגמור כמו מכבי תל אביב אחרי 23 שנה. שם! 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 ש